בינדר הולך למרכז, נותן כדור עכשיו להישאם ליוס, הנה השער הראשון! איזה ביצוע נהדר, הישאם ליוס מוצא את הפינה הקצרה. טובות של הפועל תל אביב, היא מניעה את הכדור כמעט בלי הפרעה, סכנין לא לוחצת אותה, לא מספיק אגרסיבית, ובסוף בינדר עם פעולה יוצאת ממקלל, שם את ליוס מול השוער. סכנין נראית קצת נרפאת ב-20 הדקות הראשונות, דיברת על האין לחץ. נכון, הם נתנו להפועל תל אביב פשוט לשחק ולהגיע לרחבה די בקלות בדקות האחרונות. לא הייתה אגרסיבית, לא הייתה מספיק נחושה, וכשאתה משחק ככה אז אתה נענש בסופו של דבר. חצי שעה של משחק, סכנין לא נראית כמי שמתקרבת בכלל לשער של זובס. הפועל תל אביב רוצה יותר. משחקת טוב יותר גם בדקות האחרונות. סכנין באמת לא נראית כרגע כמי שמסוגלת כרגע לסכן את השער של הפועל תל אביב. חוקי לא מצליח להגיע לכדור, סכנין מאוד מאוד לא מדויקת. זובס עם כדור ארוך. גם אוואל, גם חוי, גם פומה, לא במשחק, לא באים אפילו לנסות לקבל את הכדור. לא נגע בכדור. לבוא, לקבל, לנסות, לרדת טיפה אחורה, לקחת פומה, יש לו יכולת יוצאת מן הכלל עם הכדור. עכשיו אנחנו רואים שהוא קצת הולך לצד שני, קצת הולך לאמצע, לנסות ליצור איזה משהו, אין אופציות מסירה לסכנין בחלק ההתקפי. סכנין לא הגיע למשחק הזה היום. ממש. כל כך הרבה עיבודים, כמעט ולא קיימת מבחינה התקפית. נראה רע מאוד מה שסכנין עושה כאן במחצית הראשונה, רע מאוד. ביטון עם פאול חכם, עם עיבוד מיותר מאוד שלו שיכל להוציא את סכנין למתפרצת. אנחנו לא, אין קצב לסכנין, הם כאילו לא רוצים לנצח את המשחק הזה. או בכלל לשחק. סכנין לא יכולה להיראות ככה, זה לא מכובד מבחינתה להיראות בצורה הזו. במשך 45 דקות אפשר לא לדייק, אפשר לבעוט מחוץ למסגרת, אפשר למסור כדור קצת ארוך מדי, קצת קצר מדי, זה יכול לקרות, יש ימים לא טובים, אבל סכנין פשוט נטולת מוטיבציה הערב הזה, חסרת חדוות משחק. חדוות משחק, אני מסכים איתך לגמרי, זה לא נראה טוב. בצורה מוגזמת. פואה גם עשה קצת שינוי, שם את חוגי עכשיו באמצע ומשחק עם אוואד ופומה חלוצים, וחוגי מאחוריהם, זה בינתיים לא עוזר להם למצוא פתרונות התקפיים ולצאת קדימה. היא כל כך לא מדויקת וכל כך לא מרוכזת וכל כך לא עם חדוות משחק כמו שאמרת, שאי אפשר לייצר כדורגל טוב שלא בא לך לשחק. שככה באים לשחק. אין לו למי למסור. כאילו אף אחד לא רוצה גם את הכדור. זה לא נראה ששחקנים בחלק הכדור רוצים לקבל את הכדור. טעה כבר עיבוד שני או שלישי שלו ככה שהוא מקבל את הכדור, הוא נראה קצת בלי ביטחון. מעורבים בסך הכל בשני מאבקים במחצית הראשונה, רק שני מאבקים, זאת אומרת שהם לא יכולים אפילו לבקש תשלום על המחצית הראשונה, הם לא עבדו. סכנין לא שיחקה כדורגל בחצי הראשון, זה חד משמעי. איבדה 15 כדורים בחצי המגרש שלה במחצית הראשונה, 15 כדורים זה נתון מופרע. נכון. זה באמת נתון מופרע במחצית אחת. ועדיף לה באמת שתתעורר. הפועל תל אביב פוגשת כאן קבוצה שמתחננת לספוג את השער השני, והפועל תל אביב לא מסוגלת לעשות את זה. סכנין פשוט מבקשת לספוג. שחקני סכנין פשוט מלווים את שחקני הפועל תל אביב. אף ניסיון לגנוב את הכדור. אנחנו לפעמים מקבלים משחקים בפרמייר ליג, מהבונדסליגה, רצף של 20-30 מסירות. בואו נראה עכשיו את הישאם ליוס בתוך הרחבה, מנסה לעבור לרגל ימין, לא מצליח. דווקא צריך לנסות לייצר מסירה פה ולא להמשיך עם הדריבל. סכנין פשוט נותנת את הכדור להפועל תל אביב. נבולייביץ' נכנס לרגל ימין, מגביה לרחבה. סכנין מאבדת כדורים בצורה שלומיאלית פשוט סביב הרחבה שלה, גם אחרי שהיא חוטפת את הכדור כבר, או שבטעות הכדור מגיע אליי, כל מסירה שנייה שלה פשוט זה מסירה להפועל תל אביב. תשמע אריק, ראינו כמה משחקים בקריירה, אתה שיחקת בכמה משחקים בקריירה. אני נע באי נוחות בכיסא של מה שאנחנו רואים כאן על הדשא מהצד של סכנין. הופעה שלא נוח איתה. לא נוח, כי אתה רוצה שבאמת כל קבוצה, לא משנה באיזה מקום הוא, וגם אם הבטיחה את ההישארות, יבואו לשחק כדורגל במטרה לנצח. ועם גישה טובה אפשר להפסיד. אפשר לשחק ולנצח. לא... סכנין
המשחק הזה לא מוסיף כבוד לסכנין, בוא נאמר כך. אפשר להפסיד. סכנין הפסידה ועוד תפסיד, הפועל תל אביב הפסידה ועוד תפסיד. אבל אפשר וצריך להיראות אחרת על הדשא. צריך לכבד את המעמד, לשמור על רוח הספורט. סכנין עם ממוצע עונה של 10 איומים במשחק לשער. היום יש לה 4 בלבד. את התוספת שהייתה ראויה, אבל נדמה לי שזה לא יעזור. זה לא ישנה מבחינתה של סכנין. לא. אין לה מוטיבציה הערב לכבוש כאן שער. יום לא טוב שלכם, וזה מה שנקרא בלשון המעטה. אני מסכים לכל מילה. פשוט, אני יכול להגיד לכם שזה פעם ראשונה בקריירה שלי, שאני עומד כמאמן וחסר אונים, במה שראיתי. אני מתבייש במה שראיתי. אין לי הרבה מה להגיד, אני פשוט מאוד ניסר. אפשר להפסיד, הכל בסדר, כאילו, אבל לא בצורות האלה ולא איך שאנחנו נראים. אני מעדיף אולי קצת לשתוק. זה נראה שזה ממש הפתיע אותך מה שראית היום. אני אף פעם לא הכנתי את השחקנים שלי אני לא מאמין למה שראיתי היום. אני מאוד מצטער על זה, אני מתנצל. אבל בסדר, נשאר עוד 2 מחזורים לסיום. ואני באמת מאוד ניסר. פעם ראשונה שאני עומד בקו ואני חסר אונים, שאסור שזה יקרה. אבל בסדר, אנחנו נמשיך קדימה עוד 2 מחזורים. אני רוצה להבין קצת יותר ממך, כי באמת, אתה יודע, מאתמול, מהניצחון של קריית שמונה, כל כך הרבה דיברו על המשחק הזה סביב ספורטיביות. אני גם שמעתי מהצוות, מהנהלת, המילה ספורטיביות. לא הצלחנו להבחין בה, ואני ראיתי אותך כל הזמן מנסה ומשנה ועושה הכל, אבל השחקנים כאילו לא היו איתך. הם כאילו נראו כמו מי שלא באו לשחק. אני באמת, אני לא רוצה להיכנס לזה יותר מדי. אני מאוד ניסר. אתה יודע, לפעמים עדיף לשתוק, השתיקה אומרת הכל. מבחינתי, אני באמת מאוד ניסר מהמשחק היום. זה לא שהפועל תל אביב נתנו פה הצגה, או טיפה היינו לוחצים על הגז, אם היינו רוצים יותר, טיפה משקיעים יותר. וגם כל הזמן אנחנו משחקים עם 10 שחקנים כל שבוע, וכל שבוע מדקה 40, 50. אני מאוד מאוכזב ממה שראיתי היום. שתיקה שלך אמרה הרבה. תודה רבה. תודה לכם.